שם עם החתן שלה, לקנות שם כרם ולהשתקע, לשכוח משאר העולם. כמה שקט שם. את מתארת לעצמך, באוסטרליה, כל כך רחוק מכאן. העבודה בכרם דורשת חודשיים בשנה, בשאר הזמן אחים, מטיילים, אוכלים טוב, שותים. שם דבר לא בוער. אני יודעת שלא דובר בי. רק אמרתי לי טוב פה ולהם שם. שותים קפה בבוקר, בירה בצהריים ויין בערב. בבוקר משתינים הכל, אה? לי טוב פה. בואו, בואו חיים יקרים, זמן מבוטל. גננות, אופניים, פצים, שודדים, חלמנים, בואו, בואו צפרים, ומי הים, מכוניות מזל, בראש שמנות. בואו, בואו מנהלים, עייפות, מחלות, בואו כולכם, התעצמות מבלי, ואני אנאם לכם נאום. בואו. Whoa!